אז, אני יעל, אימא לשלושה ילדים, תושבת כרמיאל, ובזהות המקצועית שלי הדוקטור זה דוקטור בעבודה סוציאלית בעצם, אני לא רופאה, ועבדתי משהו כמו כמעט 30 שנה במשרד הבריאות. זה התחיל מעשור שעבדתי בבית חולים מזור, בזמנו הוא נקרא מזרע בעכו, בית חולים פסיכיאטרי, במחלקות סגורות, נשים, מחלקה משפטית, אחר כך חזרתי לנשים, בהמשך התחנה לטיפול משפחתי בעכו, סל שיקום, הייתי רק בעוונותיי 15 שנה רכזת סל שיקום, 9 שנים בצפון וכמעט 6 שנים בחיפה, כרכזת המחוז. כשידעתי שאני רוצה להקים את בית של תקווה, שהוא היום יש כבר 3 בתים מאזנים לבית של תקווה, אחר כך אני אזכיר אותם, אז עזבתי את המערכת, ותוך כדי שנה של חל"ת בעצם הלכתי לנהל 2 תוכניות במסד נכויות של הג'וינט בירושלים, ותוך כדי הקמתי את הבית הראשון. הם ידעו מראש שאני באה לזמן שאול, כדי תוך כדי להקים את הבית. וכשהוא נפתח, הבית שלנו, בית של תקווה, היה הבית המאזן הראשון לגברים ונשים, המעורב. בעצם כחצי שנה לפני, פרופסור פסח ליכטנברג פתח את סוטריה גברים בירושלים, יצאנו לדרך יחד, הוא התקדם קצת יותר מהר, ולמעשה שנינו היינו, אפשר לומר שאנחנו החלוצים ב, בהטמעה של המודל הזה שנקרא בית מאזן. משפט אחרון, היום אני באופן אישי מנהלת גם את הבית השלישי שלנו, שנפתח לפני 11 חודשים, שהוא מתמודדים עם הפרעת אכילה ופוסט טראומה מורכבת, בית מאוד מיוחד, איך אומרים, אני עוברת שם מסע חיים בעצמי, מחפשת מנהלת כדי לחזור להיות רק מנכ"ל, אבל איכשהו קשה לי לנתק את חבל הטבור, כי הבית הזה הוא במה שנקרא בנשמתי, ובמקביל אני יו"ר פורום הבתים המאזנים בארץ. זהו, עדי. טוב, אז אני עדי, גם עובדת סוציאלית. אני עובדת בחברת שר"ן. חברת שר"ן זו חברה שמספקת שירותי רפואה בבית, ובעצם התחלנו לפני 4 שנים את האשפוז בית הפסיכיאטרי בישראל. קצת רקע, אז לפני האשפוז בית עבדתי גם בבית חולים פסיכיאטרי, גם במחלקות סגורות, ולפני בשירותי סל שיקום. זה בגדול. מהמם. אז שמחה שאתם כאן. אני באמת אפתח ככה בשאלה ראשונה, שהיא בעצם גם קצת תציג את הנושא שלנו של, בוא נבין בכלל מה זה אומר המושג הזה של חלופות אשפוז, כל אחת יודעים בתחומה, איך זה, ובאמת מה זה שונה מאשפוז רגיל במחלקה פסיכיאטרית. אני אשמח ככה שככה כל אחת תגיד מה השירות שהיא באה ממנו. אז בית מאזן, נתחיל מזה שבפיזי זה בית שנמצא בקהילה. מבחינת מקומות, יש למעשה בין 10 ל-12 מקומות בבית מאזן, אז בבתים הספציפיים, בבתים של תקווה יש בית של 11, של 12, והפרעות אכילה זה 10 אנשים. רצינו, אם אפשר היה כלכלית, זו נקודה אחרת, הייתי עושה אותו ל8 אנשים, מפני שזה משהו שדורש ממש משהו מאוד אינטימי וקטן, אז כשמו כן הוא, בית, זה, את המילה מאזן אני לא אוהבת, אגב זה מושג, בית מאזן זה מושג שבזמנו הטמיע דוקטור טל ברגמן, שהייתה ראשת שירותי בריאות הנפש, שהיא מאוד מאוד תמכה בבתים המאזנים וקידמה אותם, ממש באופן מוחלט ועם הרבה רצינות,
היא גם הקימה את ועדת ההיגוי הראשונה, שקבעה את אמות המידה הראשונות להפעלת בתים מאזנים. אני אגיד לכם מה מפריע לי המילה מאזן, אוקיי? מה זה מאזן? זאת אומרת, איפה עובר איזון? זו הגדרה אישית, זו הגדרה תרבותית, זו הגדרה שהיא למעשה משתנה בתקופות שונות בהן נמצא האדם. אני חושבת שבעצם המבנים החברתיים הגדרנו מה זה נורמלי ומה זה לא נורמלי, אוקיי? ומה זה, איפה עובר האיזון הזה, אצל כל אחד זה מאוד מאוד אישי. הייתי קוראת לזה בית קהילתי לניהול משברים, בית קהילתי למניעת אשפוז, אולי זה מאוד מאוד, אולי זה יותר ארוך מהמילה בית מאזן, אבל זה מגדיר יותר מה שאנחנו, לעתים זה מונע אשפוז, לפעמים זה מגיע מכיוון שלא יכולים להתקבל אלינו במצבים של אשפוז כפוי, אז לפעמים אדם נכנס לאשפוז כפוי של שבוע-שבועיים, ומצבו מאפשר לחתום על הסכמה לאשפוז מרצון, ואז הוא מבקש לעבור למעשה לבית מאזן, ולפעמים הוא פשוט מגיע כדי לנהל את המשבר שלו. אגב, בחו"ל יש מודל אחר שנקרא רספיד האוס, שזה בתי הפוגה, שזה לתקופה הרבה יותר קצרה, שכשמתחילה הידרדרות במצב מגיעים ל3 שבועות, לבתים שאין בהם צוות רפואי, הם מופעלים על ידי עמיתים מומחים הבתים האלה, יש שם תמיכה, יש שם מה שנקרא קבוצות לעזרה עצמית, ונמצאים בקשר עם הפסיכיאטר של האדם, זה ברספיד האוס שקיימים בחו"ל. בתים מאזנים זה קודם כל בית שהאדם שוהה בו כחלופה לאשפוז, הוא מקבל שם את הטיפול הנדרש כדי לעבור ולצלוח את המשבר, הוא מקבל כלים לניהול המשבר. מה זה שונה מאשפוז? זה אווירה של בית, זה אווירה של משפחה, לכל אחד יש את התוכנית האישית שלו, יש את הכלל אבל יש את ההתאמה האישית, מתוך תפיסה של שירות מוכוון אדם, כלומר שלכל אחד יש את הצרכים שלו ואת ההתאמות, יש את כללי הבית, יש את החוקים, אני יכולה לדבר עליהם, אם זה הזמן יפעת, זאת אומרת אם להזכיר את זה גם כאן, או שאפשר... עוד רגע ניגע לזה, כן. אני יכולה, אם כבר ככה, כהמשך לשאלה שכבר התחלת, מה היתרונות בזה בעינייך, כאילו בהשוואה לצורך העניין לבית חולים פסיכיאטרי? ומהניסיון האישי שלך. הנושא של דיאלוג, של קבלת החלטות משותפת, של להיות במקום שהאדם נמצא, של לתת את זה בתוך הקהילה, לא ננתק את האדם למעשה מהקהילה. יכול להיות שמהקהילה שלו, אבל מעצם הדיאלוג אתה שומר על רצף גם עם המשפחה במידה ויש, וגם עם הקהילה שסובבת אותו, לפעמים זה אחרים משמעותיים, חברים שמלווים אותו, הסושיאל נטוורק, הרשת החברתית. הבית פתוח 24/7 לצורך השאלה, זה כמו אשפוז לכל דבר. כן, בהתאם לתוכנית הטיפולית, לפעמים יוצאים לחופשת סוף שבוע. כחלק מהתוכנית, מתוך אמונה שאני לא מתנתק עכשיו לתקופה מהבית, אלא אני גם יוצא לסביבה שלי, כדי שזה לא יהיה להיות בתוך בועה, ואז לצאת. מעולה. תודה רבה. עדי, אני אשמח אם אולי משפט אחד, אולי מודל חברתי יותר מאשר מודל רפואי, אם בבית החולים מנהל המחלקה הוא מן הסתם פסיכיאטר מומחה, אז מנהלי הבתים המאזנים, הם יכולים להיות עובדים סוציאליים, מטפל באומנות, פסיכולוג קליני, אח מוסמך, שיש לו לפעמים תואר שני, כן. מעניין. עדי, נשמח אם תוכלי לענות, על אותה שאלה רק מהזווית של האשפוז בית הפסיכיאטרי, באמת מה זה אשפוז בית במובן הזה, למה זה באמת שונה מאשפוז רגיל, וגם מה היתרונות בעינייך לדרך הזו. אוקיי, טוב, אז במקביל לבתים המאזנים, אז יש לנו את האשפוז בית, שזה בעצם גם אלטרנטיבה לאשפוז בהסכמה במחלקה. אז בעצם אנחנו מקבלים מטופלים במצבים אקוטיים, שבעצם הם לא צריכים אשפוז כפוי, הם לא עומדים הם לא צריכים בעצם הוראת אשפוז, והם יכולים להישאר בבית שלהם, בסביבה הטבעית שלהם, ולקבל את הצוות בבית.
האשפוז בעצם נראה בביקורים לאורך השבוע של הצוות, של הצוות הרב-מקצועי. כל מטופל מקבל פסיכיאטר, עובד סוציאלי, אחות, אח, לעתים גם פסיכותרפיה, תזונאית, מרפא בעיסוק, בעצם כמו הצוות שיש במחלקה, רק בבית. שמה שבעצם ייחודי, שהוא יכול להמשיך להישאר בבית, לעבוד, לשמר תפקודים, לשמר חיי משפחה, לישון במיטה שלו, להמשיך לקיים סדר יום. ובנוסף, הצוות רואה בעצם את האדם בסביבה שלו, בסביבה הטבעית שלו. הוא נכנס לתוך הבית, לתוך המרחב, הוא רואה את ההקשרים החברתיים, המשפחתיים, וגם פועל יחד עם המשפחה. שזה בעצם לראות את האדם במצב האותנטי שלו. עכשיו, באמת במקביל לבתים מאזנים, אז כל השיווי משקל הוא אחר, כי המטופל בעצם מארח אותנו בבית שלו. זה לא כמו במחלקה שהוא בא לשבוע, שבועיים, ויש כללים ויש נהלים. אנחנו מתארחים אצלו בבית, שואלים אותו איפה אתה רוצה שנשב, דברים קטנים ככה שהם משמעותיים. גם לגבי הניהול התרופתי, אז הכל נעשה בשיתוף פעולה, בתקשורת, גם עם המשפחה. מאוד מאוד חשוב לנו, המשפחה, לשמוע מהם איך הם חווים את המטופל, איזה ניסיונות תרופתיים, מה עבד יותר, מה עבד פחות. ואני חושבת שהעצירה הזאת שקורית באשפוז, אם אין ברירה וצריך הוראת אשפוז, אז יש מחלקות, אבל אם בן אדם יכול להישאר בבית שלו, ולא להיפרד מהמיטה ולישון עם 4-5 אנשים, וגם להתמודד הרבה פעמים עם המורכבות שלהם, וגם אין דרישות כל כך במחלקה. מבשלים לך, מנקים לך, מסדרים לך, ופה אתה בעצם יכול להמשיך לשמר את התפקוד, החיים כאילו לא עוצרים. וזה הנקודה המשמעותית, החוויה שאתה בבית, שאתה במקום שלך. מדהים. אני רוצה כאן להכניס כזה, לפעמים אולי גם אדם לא רוצה, עדיין יש, זאת אומרת, אפשר בקטע של ה-reaching out עדי להגיע אליו הביתה, כי לפעמים הוא לא רוצה בכלל, זה התחלה, לפני שהוא לא רוצה לקבל טיפול, או לא רוצה לצאת לחלופה, או לאשפוז, ואז בתוך הבית שלו מגיעים אליו. לגמרי. אנחנו יודעים שיש אנשים שברגע שהם מתחילים לא להרגיש טוב מבחינה נפשית, הם גם מסתגרים ופחות רוצים להגיע למרפאה, יש גם את המקום של הסטיגמה, אז אנחנו מגיעים אליהם, ויש תהליך של חיזור, ולפעמים ככה צריך לעודד אותו ולעטוף אותו, ולא על ההתחלה ככה לקחת את הטיפול, ויש איזשהו תהליך. ואני חושבת שזה מה שככה מאפיין את הצוות שלנו, ששנייה אחת כאילו לעצור, להיות עם המטופל, להקשיב לו, לראות ככה מה הוא זקוק, ולהתאים לו באמת את החליפה, ולבנות איתו יחד את התוכנית, לפי הקצב שלו. מדהים. אני רוצה גם ככה להכניס לזה באמת איזה שיתוף קטן ככה, אני דוגמה למישהי שבאמת החוויה שלי בתקופת המשברים שאני עברתי לפני מספר שנים, באמת היה את החוסר ידיעה כזה של מה נכון, מה אפשר, מה לא אפשר, מין בלבול נורא גדול, כי לא היה לי את האוריינטציה, את הזכות לפגוש אתכם ככה בצורה הזו. ואני לצערי, באמת מכל מיני נסיבות, שומעים את זה ככה בהרצאות שאני מעבירה, אני חוויתי את החוויה של אשפוז בכפייה, שאני יכולה להגיד שעבורי היא באמת הייתה חוויה טראומטית, ואחד הדברים שאני חושבת שבאמת היתרון המאוד מאוד מאוד גדול בנושא של חלופות אשפוז, זה שזה עוד איזה דרך לטפל בסיפור, מה שנקרא, עוד איזושהי אפשרות, אולי אפילו לעצור את הדברים כמה צעדים לפני, ואני יכולה להגיד שעבורי, אני אישית מאמינה שזה העתיד של עולם הפסיכיאטריה. לכן באמת המפגש הזה עבורי הוא ברמה הכי אישית מאוד מאוד חשוב, בכדי למנוע מצבים שאני עברתי, ממש ברמה הכי בסיסית ואישית, אני אגיד. אז עכשיו שככה, מה? בעצה
אין בתי חולים פסיכיאטרים. היה פסיכיאטר של אזור רומא, פרנקו בזיליה, שהוא החליט לסגור את כל בתי החולים הפסיכיאטרים. פה הוא טען שאפשר לטפל במרבית האנשים בבית, למעשה, או במסגרות קהילתיות שהם פיתחו, ולא צריך בית חולים שלם, סליחה, עם 10 מחלקות. ישנם מצבים ספציפיים של סיכון לאדם ולעצמו, שצריכה להיות מחלקת נשים ומחלקת גברים, שהם למצבים אקוטיים של עד חודש טיפול, או למצבים שצריך אשפוז כפוי, או מצבים של נניח עבירה על החוק, שזה יחידה משפטית או משהו, אבל כל השאר, מחלקות פתוחות, תעשו את זה בקהילה. בשביל מה? אני איתך. אני רק רוצה ככה, בהמשך למה שאמרת, שבאמת אם המשפחה או המטופל, המשפחה מזהה שיש איזושהי הידרדרות, וזה יכול להגיע להוראת אשפוז, כי לפעמים כבר מכירים את התסריט, ורואים את ההידרדרות, אז לפנות לפסיכיאטר, לפנות לקופה, ולנסות למנוע את החוויה הקשה והמורכבת של האשפוז בכפייה, ולקבל את האשפוז בית או הבית המאזן, לפני שמגיעים לקצה. שאין ברירה כבר. כן. אז אחרי שככה הבנו באמת את השוני הזה בין האשפוז המלא לחלופות, אני אשמח אם כל אחת מכם ככה באמת תוכל עכשיו, אני רואה גם את השאלות, בעיקר השאלות גם שיש בצ'אט, אז באמת בוא נשמע ככה קצת מכם, את הפן הביוקרטי מה שנקרא קצת, למי השירות מתאים, איך אפשר לקבל אותו, מה תנאי הסף, האם יש נהלי קבלה, לכמה זמן מקבלים את השירות, למי פונים, כל הדבר הזה, אני אשמח שרק תעשו לנו קצת סדר, שנבין ככה איך ולמי. אז יש בארץ 34 בתים מאזנים, אוקיי? ישנה רשימה, אני קצת מנסה, ראיתי שאלות שקפצו. כותבים פשוט רשימת בתים מאזנים, באתר משרד הבריאות, ויש שם את כל דרכי הפנייה, טלפונים, מייל, למי זה מיועד, איפה זה ממוקם, לאיזה גילאים, ובאיזה הסכמים הבית נמצא. אוקיי, הבית, עם איזה קופות הבית נמצא בהסכמים. אני חייבת להגיד שיש הרבה מאוד בתים שעדיין לא נמצאים בהסכמים. אם שואלים אותי ספציפית על בתים של תקווה, אז שני הבתים בכרמיאל שהם אותו דבר למעשה, הם בהסכמים עם מכבי לאומית וכללית ומשרד הביטחון, והבית במכמנים זה יישוב קהילתי מעל כרמיאל, שהוא אמרנו נועד לאנשים שמתמודדים עם הפרעות אכילה ופוסט טראומה, מורכבת, הוא בהסכמים עם מכבי, עם לאומית ועם משרד הביטחון, עדיין לא עם כללית. בגדול, לכל בית יש דרך הפנייה אליו, יש בתים שדרך האתר של הבית יש טופס פנייה שממלאים וזה מגיע ישר למי שממיין את הפניות וכך חוזרים לאדם. יש בתים שיש מייל, שיש טלפון, שמתקשרים וחוזרים אליך ואז מבקשים בעצם מה להעביר. בעיקרון בבית מאזן רגיל צריך הפניה מפסיכיאטר, זה יכול להיות פסיכיאטר או של הקופה או פסיכיאטר פרטי שהאדם נמצא אצלו במעקב ומכיר את האדם וכותב הפניה. מאוד חשוב, לפעמים אנשים שולחים הפניה של 2-3 שורות או חצי עמוד, והם לא מבינים למה זה לא מספק. ההפניה צריכה להתייחס להיסטוריה של האדם, להרכב המשפחה, לאיזה טיפול האדם קיבל, איזה טיפולים היו בעבר, וגם הסטטוס הפסיכיאטרי, המצב שלו היום, ומדוע הוא זקוק למעשה לבית מאזן, כי בהגדרה של אמות המידה מגיעים לבתים מאזנים אנשים במצב אקוטי, למעשה, שזקוקים לטיפול עכשיו, ולא שהמצב הוא מתמשך ככה לאורך שנים, והמצב יציב, והם פשוט רוצים לבוא כי הם טועים או חושבים שזו מסגרת שיקום. לא, למעשה זה כמו אשפוז לכל דבר, ולכן מדובר על מצבים אקוטיים. זה לא חייב להיות מצב ראשון שאדם מגיע לאשפוז, אלא בהחלט אדם שהייתה הידרדרות במצבו.
אז אמרנו הפניה מפסיכיאטר, למעשה שולחים, ממלאים את טופס הפנייה, בבתים שיש טופס פנייה ומוזמנים, התהליך הוא שמזמינים לאינטק, בדרך כלל ההזמנה לאינטק היא כשיודעים שכבר יש מקום, לקלוט את האדם בבית המאזן, הקליטה היא או באותו יום או למחרת או תוך מספר ימים מקסימום, אין כזה דבר לעבור אינטק ולחכות עכשיו חודש לכניסה, למשל. בבתים להפרעות אכילה ופוסט טראומה מורכבת, מה שמבקשים בנוסף זה גם בדיקת אק"ג, בדיקות דם עדכניות, כדי לדעת מה המצב הרפואי של האדם, מבחינת התנאי סף, או את מי מקבלים. אז זה שוב, זה לא משהו שאנחנו המצאנו, וזה לא כל בית ממציא מה שהוא רוצה, יש אמות מידה שאנחנו מחויבים להם, שבעצם פרסם אמות מידה, זה כמו קווים מנחים, שפרסם משרד הבריאות, ושם כתוב הדבר הבא, קודם כל שהאדם מסכים לבוא לטיפול ורוצה לבוא לטיפול, הוא נמצא בהסכמה מלאה מתוך בחירה ומתוך רצון, שזה מאוד חשוב. הדבר השני, שזה באמת מצב אקוטי, השלישי שהוא לא מכור פעיל, לסמים, אלכוהול, אין התמכרות פעילה, חומרים שונים, כדורים, שכרגע אין התמכרות פעילה, שאין סיכון מיידי לעצמו או לסביבה, כלומר הוא לא תוקפני, והוא לא עם תוכנית מיידית לפגוע, זאת אומרת תוכנית כיצד לפגוע בעצמו, זה מבחינת הסיכון. אנשים, הבית המאזן הוא לא יכול להוות חלופת מאסר או מעצר, או כל חלופה משפטית לריצוי עונש לצורך העניין, כשהאדם עבר עבירה, ולא מקבלים מצבים שהם מצבים אורגניים או מצבים גופניים מורכבים. מאחר ואין צוות רפואי 24/7 בבית המאזן, אז למעשה אפשר לקבל בן אדם לדוגמה, שהוא מתמודד עם סכרת, אבל שהוא מנהל את הסכרת בעצמו, שהוא אוכל בצורה מאוזנת, שהוא מקבל טיפול תרופתי ושהסכרת מאוזנת. אי אפשר לעשות מעקב סכרת בבית מאזן, זאת אומרת, לפי אמות המידה, זאת אומרת, מצב פיזי מורכב לא מתקבל לבית מאזן. מה זה מצב אורגני? הכוונה פגיעת ראש, או אדם שהוא הגיע למצב נפשי כתוצאה ממצבים של הגיל השלישי, דמנציה, אלצהיימר, לפעמים רואים דיכאון שהוא נראה כדיכאון בגיל מבוגר, והדיכאון הוא התחלה של דמנציה לדוגמה, והאדם נכנס לבלבול ולא מבין איפה הוא, ונכנס לחרדה מזה. המצבים האלה לא מתאימים לבית מאזן, ואם המצב ממש קשה, לפעמים זה דורש מחלקה פסיכו-גריאטרית, ולכן אנשים מעל גיל מסוים, אנחנו גם מבקשים הערכה של פסיכו-גריאטר לפני שהם נכנסים, כדי באמת לראות שהמצב לא כתוצאה ממצב אורגני. זה בגדול תנאי הסף. אני אגיד שבבית המאזן למתמודדים עם הפרעת אכילה, יש סף של BMI 16 כדי להיכנס. BMI זה יחס, אם אני לא טועה, גובה למשקל בריבוע, יש נוסחה בעצם, והאדם מביא את זה, בהפניה מהפסיכיאטר או מרופא המשפחה, אנחנו מבקשים שיציינו, ואם לא מציינים, האדם אומר לנו גובה ומשקל, ובודקים את ה-BMI, יש גם שקילה בשבוע הראשון, אז זה גם, ושאר התנאים הם אותם תנאים. עניתי על הכל, יפעת? שתי שאלות. אז דבר ראשון, אני אשמח התייחסות לנוער, וגם לכמה זמן אפשר בעצם לקבל את השירות הזה, ובאמת על הנושא של הפריסה הארצית, וכמו שאת הזכרת את זה, אבל אני רק אדגיש שבתים מאזנים, חלקם כמו שאת אמרת, חלקם כן בהסדר עם קופות החולים, חלק לא, ומקבלים רק באופן פרטי, ובאמת הכתובת להבין מי נגד מי זה באתר משרד הבריאות, שם הכל יהיה לכם רשום. אז כן, אני אשמח לנושא של הנוער ולכמה זמן. ומעלה, כי בארץ בעצם בריאות הנפש מתחלקת גם מבחינת ההתמחות של הפסיכיאטרים לילד ונוער, למבוגרים והפסיכוגריאטריה, שזה 65 ומעלה, שזה צעיר אגב במונחים של היום, 65,
ואנחנו קיבלנו גם אנשים בני 70, 73, לפעמים שיצאו לפנסיה ונכנסו למשבר של דיכאון, או לחרדה, או מפונים, או אנשים שהגיעו בעקבות השביעי לאוקטובר, עם מצבים שונים שעברו בעוטף, וכן שאלו על נפגעי נובה, אז כן היו. אני חייבת להגיד שמהניסיון, לפעמים זה עובד עם הנפגעי נובה, ולפעמים הם צריכים מרחב, שהם רוצים שאנשים שעברו חוויה עוצמתית, כמו שהם עברו, יהיו בו, והם לפעמים צריכים את המשהו האחר, את האוטדור, ולא בתוך בית, כי זה עשויה להיות חוויה לא פשוטה עבורם. ילד ונוער, יש לדעתי 2 בתים, אולי אני טועה, יש שוב ברשימה, אני מכירה בכפר חסיד עם בית לילד ונוער של עמותת אנוש, וביבנה בית שנקרא בית עלות השחר של עמותת איזון נפש, שגם יש להם 3 בתים, 2 למבוגרים ו1 לצעירים, אז היום יש מענים גם לצעירים, עדיין אין בית לתחלואה כפולה, חשוב להדגיש למרות שעובדים על אמות מידה בכיוון. בהפרעות אכילה יש 4 בתים, 1 הוא לחרדים והוא נשים חרדיות והוא בהסכם עם כללית, השני הוא פרטי, הוא פרטי לגמרי, יש בחולון שבהסכם עם, גם כן עם מכבי ועם לאומית, ואנחנו במכמנים מכבי לאומית ומשרד הביטחון. ויעל, לכמה זמן, מה טווח הזמן בדרך כלל שנשארים בבית מאזן, פחות או יותר? אוקיי, אז אני אגיד גם לכמה זמן, גם הייתה פה שאלה, האם אפשר להגיע אחרי אשפוז, אז אני אתייחס גם לזה. אז בבית המאזן הרגיל, זה מתחלק לפי הקופה המממנת. כמובן שאם בן אדם בא פרטי, הוא יכול להישאר, בית מאזן מוגדר במקסימום ל3 חודשים. אז אם הוא בא פרטי ויש לו אפשרות לשלם פרטי 3 חודשים, ויש צורך רפואי, לפני הכל אני חייבת להגיד, שגם בשנה וחצי שהתחלנו ב-2017, ועוד לא היו הסכמים ולא ידעו מה זה, והיינו פרטיים, אז לא, הכי הרבה שאדם היה, זה היה חודשיים, לא החזקנו אדם מעבר למה שצריך, למעשה, והכיוון היה תמיד להחזיר אותו כמה שיותר מהר לקהילה. מכבי מאשרת 32 יום, זה בדרך כלל מספיק לבין 4 ל5 שבועות, באישור חריג הם נותנים, עכשיו מאיפה נולד ה-32 יום, צריך להבין שזה לא נחת מהשמיים, בעצם ממוצע האשפוז במחלקה, כשזה 32 יום, מי שיודע קצת סטטיסטיקה יודע שממוצע זה לא באמת מספר שמייצג משהו, מפני שהוא מושפע מהקצוות, אני אסביר, אם בן אדם עזב אחרי יום כי לא היה לו טוב במחלקה, ולעומת זאת, אם הוא היה 40 יום, יותר מה-32, אז הממוצע שיצא הוא בעצם מספר שהוא לא משקף את משך השהות הממוצעת באמת. יש מונח שנקרא חציון, שהוא משקף את זה יותר, אנחנו עד היום לא קיבלנו את הנתון הזה ממשרד הבריאות, שאלנו מהו, אנחנו חושבים שצריך להיות לפחות 40-42 יום, ללקוחות מכבי יש אישור חריג ל-45 ימים, אבל יש סעיף בהסכם שלנו, שאם הממוצע של סך כל המטופלים של מכבי שהיו אצלנו בשנה מסוימת, עלה על 32, אנחנו נשלם קנס למכבי, נצטרך להחזיר להם כספים. אז אנחנו... יעל יקרה, סליחה שאני קוטעת, אנחנו פשוט צריכים טיפה לתמצת, אוקיי? אני מתנצלת שאני קוטעת, אוקיי? אין מגבלה, וגם משרד הביטחון, כל עוד זה עד 3 חודשים, הממוצע הוא חודשיים, במכמנים בבית של ההפרעות אכילה ופוסט טראומה, האשפוז הוא 90 יום, 3 חודשים. אז הטווח הוא בעצם תלוי מקרה, תלוי הבחנה, תלוי מקום, תלוי קופה, בטווח בין חודש ל3, איפשהו שם בטווח הזה. אני רק רוצה להגיד על להגיע לבית מאזן אחרי אשפוז. אז שוב, מכבי, אם אדם נמצא באשפוז מעל ל3 שבועות, הוא לא יכול לעבור לבית מאזן. חד משמעי, זאת אומרת,
אם היית באשפוז שבועיים, אתה יכול לעבור לבית מאזן, אם היית באשפוז 3 שבועות, אין כפל שירותים למעשה. הקופות האחרות לא מסתכלות על זה, אפילו מעודדות יציאה מאשפוז אחרי שבועיים ומעבר לבית מאזן. תודה רבה, מעולה. עדי, אני מפנה את השאלה הדומה גם אלייך, אז אני חוזרת כזה לנקודות, באמת, למי זה מתאים, כיצד מקבלים, איפה אפשר לקבל מידע, תנאי הסף, כמה זמן, נוהל קבלה, נוער. טוב, כן, אז תודה. השירות של האשפוז בית, אני אגיד, יש הרבה דברים משותפים לבתים המאזנים. אז בעצם השירות אצלנו הוא מעל גיל 18 עד 100, עד 120, הוא לא מוגבל למעלה, דווקא היו לנו מקרים גם, מקרים מוצלחים של הגיל השלישי. המטופל גם צריך להסכים, בדומה לבית המאזן, וצריך להיות מצב אקוטי. אז כמו שבאמת יעל סיפרה, בשביל להתקבל לאשפוז בית צריך המלצה של פסיכיאטר, המלצה אינטק מפורט, שככה מרחיב את ההיסטוריה, מה קורה עכשיו, מה המצב האקוטי. אנחנו עובדים היום עם שלושת הקופות, מאוחדת, לאומית וכללית. צריך לקחת את הסיכום של הפסיכיאטר לרופא המשפחה, או אם זה פסיכיאטר של הקופה, יכול בעצם לפנות לגורמי בריאות הנפש. השירות הוא ללא תשלום, ללא השתתפות של המטופל, וגם אין רשימות המתנה. יש לנו בעצם פריסה ארצית. אני אגיד שבכללית אנחנו עובדים עם 5 מחוזות, אבל גם אם יש מחוז שאנחנו לא עובדים, אז יכול להיות שיש חברות אחרות שמספקות את השירות. וברגע שאנחנו מקבלים את ההפניה מהקופה, תוך 48 שעות, אנחנו שולחים פסיכיאטר לעשות אינטק. אחרי שבעצם אנחנו עושים אינטק, בוחנים אם האשפוז אצלנו הממוצע הוא סביב 50 יום, בוא נגיד בין חודש לחודשיים, אם באמת יש מצב אקוטי שאנחנו יכולים ככה לסייע למטופל במסגרת הזאת, אז אנחנו מתחילים את האשפוז. אני רק אגיד שיש עוד תנאי שאין אותו בבית מאזן, שזה מטפל עיקרי. צריך בן משפחה, או יכול להיות גם ככה אחר משמעותי, גם דיור מוגן יכול להיות לעתים מטפל עיקרי. דיור מוגן זה עובד סוציאלי ומדריך שמגיעים לבית של המטופל במסגרת סל שיקום. צריך מישהו ייקח חלק מהאשפוז, וגם שם זה תלוי מקרה. עדי, סליחה שנייה, כן. מישהו יש אצלו רעשים, אם אפשר בבקשה לכבות רמקולים, זה פשוט נורא מפריע. סליחה, עדי, כן. אוקיי, אז דיברנו על מטפל עיקרי, שצריך שיהיה איזשהו מטפל עיקרי, מישהו שייקח חלק מהאשפוז. לגבי ההפניות, אז אמרנו, צריך המלצה של פסיכיאטר, אם זה פסיכיאטר מהקופה, אפשר שהפסיכיאטר של הקופה יעביר את זה לגורמי בריאות הנפש, אם זה פסיכיאטר פרטי, אז לפנות עם הסיכום לרופא משפחה, וממש ממש דומה למה שיעל סיפרה, צריך מצב בעצם נפשי אקוטי, שאין מסוכנות, שהמטופל מסכים לאשפוז, ושהוא צריך התערבות שהיא כוללנית. שפעם בחודש פסיכיאטר או פעם בשבוע עובד סוציאלי לא מספיק לו, הוא צריך את המעקב האינטנסיבי. אנחנו מתחילים את האשפוז לרוב עם פעמיים בשבוע פסיכיאטר, מה שמאפשר באמת מעקב ככה צמוד ועלייה הדרגתית של הטיפול התרופתי. האח נכנס לרוב בין פעמיים ל3 בשבוע, עובד סוציאלי נכנס, שפסיכותרפיה לעתים, צריך איזשהו באמת מצב שהוא מקביל לאשפוז, אוקיי? שיש מצב אקוטי. אני אגיד שזה יכול להיות גם מצב אקוטי ראשון, נפשי ראשון, שהבן אדם חווה בחיים, ויכול להיות אנשים שנכנסים ויוצאים מאשפוזים וכתחלופת אשפוז. קצת על הנובה, אז טיפלנו ככה בשורדי נובה, גם שורדי זק"א, גם ככה
מעוטף עזה. אנחנו רואים הכל באשפוז, כאילו ממחלות סכיזופרניה, סכיזואפקטיב, ביפולר, עד למצבים, הפרעות הסתגלות, ככה קשות, OCD, דיכאון, חרדות, אנחנו רואים הכל באשפוז. ואנחנו בעיקר מסתכלים על אם האשפוז יכול להטיב למטופל בתקופה הזאת, אם זה יכול לעזור לקדם אותו, אז אנחנו נהיה שם, ולפעמים יש מצבים כמו שיעל תיארה שהם כרוניים, שאנחנו אשפוז אקוטי, אם מטופל הוא שנים באיזשהו מצב דיכאוני ולא היה טריגר ולא היה החרפה, אז ככל הנראה שלא יהיה אישור גם של הקופה. זהו, רק ככה אגיד שאנחנו כבר עוד מעט עכשיו סוגרים בינואר 4 שנים, שזה ככה מאוד מרגש כי זה באמת נכנס כבר כמעט לכל הקופות וכל המחוזות, וגם יש נוהל של משרד הבריאות ואמות מידה, שזה ממש ככה מתחיל להיות מאוד משמעותי האשפוז בית ולא רק אשפוז במחלקה. יש משהו שלא עניתי? כן, מבחינת תנאי סף, אחד הדברים שאני נגיד, אני אישית מסבירה מבחינת, כשאנחנו מעבירים את ההרצאה לאפשרויות טיפול בקהילה, לפי מה שאני, אולי אני טועה, תתקני אותי, שזה לא משהו שהוא ללא מגבלה, כי לצורך העניין, כאילו מספר אשפוזים ראשונים, או כאילו זה משהו אחד שאני אין, שואלת אין, רגע לגביו. אין הגבלה. גם מטופל יכול לעבור מאשפוז במחלקה לאשפוז בבית, כל עוד הוא צריך את, ה, הבנתי. את ההמשך ליווי. אז זה לא אין, תלוי במספר הפעמים שהוא אושפז במחלקה פסיכיאטרית לא, בעצם. זה בכלל לא קשור. יש אנשים שאף פעם לא אושפזו, ויש הבנתי. אנשים עם הרבה אשפוזים. אני רק אגיד שגם היו לנו אשפוזים חוזרים במשך זה אפשר השנים. לחזור לאשפוז בית בעצם. כן, שהיה עוד איזשהו נפילה, עוד איזשהו ירידה, וחזרו לאשפוז פעמיים. וגם דבר נוסף אחד שאנחנו גם מסבירים בהסברה שלנו על הנושא, זה שחייב שיהיה איזשהו גורם תומך שזמין לצוות הרפואי, שזה איזשהו תנאי גם מהבחינה הזו. כי כן, היה צריך גם שאלה לוודא. ראיתי בקבוצה, האם אפשר לעשות את זה אדם שגר לבדו לגמרי, אז אני אז, רגע בהקשר הזה. אז כן. אני אגיד שזה תלוי מקרה. אם זה אדם כרגע שהוא גר לבד, והוא במצב שהוא פסיכוטי, אין לו אף אחד והוא לא יכול לגשת ולקנות טיפול תרופתי כי אנחנו לא מספקים לדוגמה טיפול, או לראות שמישהו יראה שהוא לוקח, אז ככל הנראה לא נצליח לעשות שם אשפוז. אבל לפעמים צוות של דיור מוגן יכול להיות פרטנר לאשפוז ואנחנו עובדים איתו טוב. זה תלוי מקרה, ככה, מה, בעצם מה עובר על האדם. מדהים. אז מה- באמת, אני רק אוסיף, כי זה גם שאלות שאני רואה שעלו בצ'אט, וגם זה קשור לעוד צורה שאפשר לקבל את הנושא של האשפוז בית. אז באמת, כמו אצל יעל, וכמו שעדי ציינה, הנושאים של ההסדרים בין הקופות, חבר'ה, אם מישהו יכול לכבות את הרמקול, יש איזה רעש שם, תודה. אז כל ההסדרים של הקופות זה באמת דבר שהוא ככה משתנה, שווה תמיד להתעדכן, יכול להיות שהחודש בדיוק נחתם הסכם והופ הם יעבדו, אז שווה ממש כשזה רלוונטי לשאול דרך הרופאים שלנו, או דרך הקופה באיזושהי צורה, או לפנות לשירותים עצמם. אני רוצה לתת רגע ספוט על הנושא של אשפוז פסיכיאטרי מרחוק. אוקיי? שיבא תל השומר, שהם כיום באמת בהסדר בעיקר עם מכבי סביב הדבר הזה, אפשר בעצם לקבל את כל השירות שהרגע עדי בעצם הסביר עליו, הנושא של האשפוז בית, בעצם בצורה מקוונת. ככה שיבא נותנת את השירות הזה, בהסכם עם מכבי. שוב, יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, אבל שתדעו שזה כרגע איך שזה מתבצע. יפעת, אני אה, נראה לי לא אמרתי משהו, כן. שחלק מהביקורים הם מקוונים. רוב הביקורים הם פרונטליים, אבל בערך 30% מהמגעים הם מקוונים בזום. מהמם. כן, שכחתי מצוין, לציין. וגם משהו שרק נגיד שכיום אין אפשרות בעצם לקטינים לקבל את השירות של האשפוז בית, נכון, קטינים ונוער. לצערי. אז, לצערי, ובואו נקווה שזה ישתנה, אבל כרגע זה כך. אז אני עושה מכבי סליחה. בית מאזן פעם בשנה,
לא יותר מזה, פעם בשנה קלנדרית, ומבחינת חוזרים, אני אגיד שמתוך 1,200 איש שכבר קיבלו טיפול אצלנו מ-2017, היו לנו 37 חוזרים, זה כלום, זה באמת אפילו לא 5%. האמת שהמספרים מאוד מאוד דומים, אנחנו גם טיפלנו ב-1,200, 1,300 מטופלים, ופחות, כן, פחות מ5%, זה מדהים איך השירותים שלנו מקבילים. לכן אנחנו פה, בגלל ההקבלה הזו. לפעמים המשפחה צריכה לנוח, ואדם בא לבית מאזן. נכון, ולפעמים צריך את ההחזקה הזאת, ולעצור שנייה את החיים ואת המחויבויות, ולעצור שנייה ולנוח, ובשביל זה יש אז, גם בתים מאזנים. אז אם כבר פתחתם את הדלת, בוא ניכנס בה. נשמח אם כל אחת באמת תספר קצת על התפקיד של המשפחה בכל התהליך הזה של האשפוז בבית או בבית המאזן, אם זה בזמן, לפני, אחרי. אשמח שתיתנו לנו איזה ספוט קצר על זה. את רצית גם סדר יום וצוות, נכון? אני קצת מדלגת כי אני רואה את הזמן, אז אני הולכת לפי כזה, כן, אני קצת מדלגת, כן. אוקיי. יכולה אבל להתייחס, יעל, אם את כאילו בא לך כבר אוקיי. לענות. אני כן. אגיד, אני יכולה לדבר על בתים של תקווה, כי שאר הבתים, זאת אומרת, בתים מאזנים נבדלים אחד מהשני באינטנסיביות של סדר היום, באינטנסיביות של קבוצות. בגדול, קמים בבוקר, אוכלים ארוחת בוקר, מי שרוצה, כמובן בבית למתמודדים עם הפרעות אכילה, יש 6 ארוחות שחייבים להיות בהן, ונהלי אכילה, ותפריט שנבנה על ידי תזונאית, ומעקב רופא משפחה וקבוצות שהן יהודיות להפרעת אכילה ולפוסט טראומה. בבתים הרגילים יש במהלך היום, בבוקר יש קבוצת הליכה, במהלך היום יש קבוצות טיפוליות, לפחות 3 קבוצות טיפוליות, יש טיפולים פרטניים, זה לא מקום סגור, אנשים יכולים לצאת, כל עוד הם אומרים לכמה זמן הם יוצאים. נכון שעכשיו בעקבות המצב הביטחוני אנחנו מבקשים שלא יצאו לי יותר מ-20 דקות ויקחו את הפלאפון ולא יתרחקו מהבית בסך הכל. שאלו, ראיתי שהייתה פה שאלה אם אנחנו עובדים כרגיל, אנחנו עובדים כרגיל, בכל בית יש ממ"ד, הצוות שלנו מגיע מכל האזור, נוסע למרות האזעקות, למרות, ממשיך להגיע יום יום, יאמר לזכותם. צוות בבית מאזן כולל פסיכיאטר, כולל אחות שמגיעה, האחות היא לא באופן יומיומי, אין צוות סיעודי כמו במחלקה, יש את המלווים או המדריכים שהם ממש, הם בחזית הבית, הם נמצאים 24/7, הם באינטראקציות הכי קרובות והכי משמעותיות, כי הם בעצם כל היום ממש נמצאים יום יום, כל היום גם בלילה. חלק גדול מהמדריכים הם אנשים עם ידע מניסיון, או מה שנקרא עמיתים מומחים או צרכנים נותני שירות, שהם אנשים שעברו משבר בעצמם והשתקמו, חלקם עברו את הקורס של ידע מניסיון, הם מקבלים כמובן הדרכה, גם קבוצתית, גם פרטנית. יש פסיכותרפיסטים בגישות שונות, לפעמים CBT, DBT, טיפול מוכוון טראומה מסוגים שונים, ישנן קבוצות, אז יש את מנחה הקבוצות, שזה טיפול באמצעות הבעה ויצירה, באמצעות כתיבה, פסיכודרמה, טיפול בגינון, טיפול בטבע, קבוצות של עמיתים לזכויות, שיפעת מעבירה אצלנו בשלושת הבתים, קבוצה של הכנה לשיקום, קבוצה לקראת יציאה לסוף שבוע, קבוצה של ידע מניסיון גם שלפעמים מעבירים, זאת אומרת קבוצת עמיתים שמעביר אחד המדריכים שלנו. הזכרתי DBT, בבית לטיפול בהפרעות אכילה יש קבוצה של בישול טיפולי, יש קבוצה של DBT שהיא מוכוונת להפרעת אכילה, יש קבוצה של 12 הצעדים סביב אכילה כהתמכרות, כי זו גם תפיסה שקיימת. אני חושבת שהזכרתי את כולם, יש גם התערבות בדיאלוג פתוח, שזה עבודה עם המשפחה, ואני כבר קופצת לשאלה הזאת שאת שאלת.
כמו שאמרתי, בבית להפרעות אכילה, גם דיאטנית קלינית, רופאת משפחה, שזה בנוסף לצוות הרגיל, למעשה, המקום של המשפחה. כל עוד האדם רוצה, וחשוב להגיד, זה אנשים מעל גיל 18, זה בעצם לפי חוק זכויות המטופל, אנחנו חייבים את הסכמתם לערב את המשפחה, וכל עוד האדם אומר רוצה אני, אז בערך מהשבוע השני מתקיימים מפגשי דיאלוג. בבתים הרגילים, מאחר והטיפול קצר יותר, הוא בין חודש לחודש וחצי, יש בין מפגש אחד לשניים. בבית למתמודדים עם הפרעת אכילה, יש מהשבוע השני, כל שבוע, אם זה בזום ואם זה פרונטלי, תלוי בזמינות של המשפחה, ומגיעים אלינו משפחות מכל הארץ, מהשומרון, מהמרכז, מירושלים, ממש הורים שעושים את הדרך ומגיעים כל שבוע. שוב, בעקבות המצב הביטחוני העברנו חלק כדי להקל על ההורים לזום בעצם, ומפגש של דיאלוג פתוח הוא בין שעה לשעה וחצי, הוא בעצם מתייחס לרשת התמיכה של האדם, הוא עוסק בהבנה של המשפחה את ההתמודדות עם האדם, מה התוצאה הטובה ביותר שאנחנו רוצים, זה מאפשר לאדם בעצם להגיד למשפחה למה הוא זקוק מהם, זה לתת למשפחה כלים, אם זה בהפרעות אכילה, אז איך אני מתנהל כשאדם יוצא לחופש, איך אני מתנהל אחר כך, קצת הדרכת הורים, וכן, זה מפגשים מאוד עוצמתיים. היה אצלנו בחור צעיר שלא דיבר עם ההורים שלו, היה לו איזה אימג' על האבא ככה, בעקבות כך שדרכיהם ותפיסותיהם התרחקו, ואחרי 8 שנים שהם לא דיברו, פתאום היה מפגש מאוד מרגש, שהסתיים בחיבוק וחיבור מחדש. אני רואה את החלק של המשפחה כחלק מאוד משמעותי, כל עוד זה באמת מתאפשר, ואנחנו מנסים לאט לאט, גם במצבים שהאדם לא מעוניין, כן לשכנע, אפילו לנסות, להתחיל ממפגש חד פעמי, לא תמיד. מדהים, חשוב כל כך. גם רציתי רק, באמת ככה בשיחה המקדימה שלנו, את ציינת את החלק הזה שלפעמים המשפחה גם יכולה באמת לסייע ולהיות מעורבת גם בשלם הטרום כניסה בעצם, כאילו בתיווך הזה מול הקופה, בהוצאה שלה, כאילו יש איזושהי חשיבות גם ברובד הזה, אני מניחה גם בהקשר של האשפוז בית, בתיווך אגב, הזה. לא צריך לדאוג להתחייבות, ברגע שהוא עבר את האינטק, שזה רעיון הקבלה, אנחנו שולחים את זה לקופה, ואנחנו דואגים לטופס 17 מהבחינה הזאת. צריך להתרוטט, לדאוג לכל, אני מניחה שגם באשפוז בית. לא יודעת, אולי צריך מאוד. לא צריך טופס 17, אבל צריך אישור של הקופה לאשפוז בית. אז אצלנו המשפחה היא באמת חלק בלתי נפרד מהאשפוז. כמובן שהמטופל צריך להסכים לזה. גם המשפחה מקבלת ליווי צמוד, גם מהעובדת סוציאלית, גם מהפסיכיאטר, גם מהאח. אנחנו עובדים יחד עם המשפחה. הרבה פעמים זה ללמוד מהמשפחה מה עובד יותר, מה עובד פחות. הרבה פעמים זה לתמוך בהם, להדריך אותם. גם בסוף הליווי אנחנו מתעסקים הרבה במיצוי זכויות, אם זה להגיש קצבת נכות או סל שיקום, או לחבר למרכז משפחות. הרבה פעמים ההצלחה של האשפוז הוא באמת תלוי משפחה, וקריטי השיתוף פעולה של המשפחה. והם חלק בלתי נפרד, הם נוכחים בחלק מהפגישות, ואנחנו נמצאים בבית של המטופל, אז הכל נורא נורא אותנטי, אנחנו רואים את הבית, את המערכות יחסים, ויכולים ממש להדריך הלכה למעשה. זה כאילו, זה לא כמו בקליניקה שמספרים לך על הבית ועל המשפחה, אתה פשוט נמצא בבית ויכול ככה לעזור בצורה הרבה יותר מטיבה. זה לגבי השאלה של המשפחות. לגבי ההפניה, אז המשפחה בעצם יכולה ליזום את הפנייה לפסיכיאטר. לפעמים המטופל לא במצב שיש לו כוח עכשיו
לפנות לפסיכיאטר, או שיש לו כוחות לזהות שהוא במשבר אקוטי. והמשפחה היא זו שצריכה ככה לה- להניע את התהליך, ולקבל המלצה של פסיכיאטר, וללכת לקופה ולבקש אשפוז בית. מצוין. באמת, דבר שבאמת מוביל אותי ככה לשאלה הבאה, הפקטור, עולם מיצוי הזכויות, באמת, אם זה באמת תהליכי נכות, הוצאת שיקום, אני גם מחבר את זה לנושא של באמת המשך טיפול בקהילה, מה קורה באמת לקראת היציאה מהבית המאזן, או מה קורה לקראת סיום תקופת האשפוז הבית. אז אני שנייה אמשיך את מה שהתחלתי. לאנשים שאין להם קצבת נכות, אז אנחנו מספיקים להגיש לקצבת נכות, ואפילו לפעמים ללוות לוועדה, להכין לוועדה, ללוות ממש פיזית לוועדה. אנחנו גם מכינים לסל שיקום. אני אגיד שזה סל שיקום, מי שלא מכיר, זה סל שירותים שמגיע למי שיש קצבה מעל 40% נפשי. זה מאוד תלוי מה המצב של המטופל. אם יש לו כבר קצבה, אז יותר קל ככה להכין אותו לסל שיקום. אם אין לו, אז בדרך כלל אנחנו לא נספיק להגיש בפועל, אבל אנחנו נעשה הכל בשביל שיהיה איזשהו רצף טיפול. אם זה להכין את כל המסמכים, והמטופל בעצם יכול לגשת לוועדה לבד, או עם איזשהו גורם טיפול מהקהילה או מהקופה. אם זה מתמודדים שיש להם קצבה, אבל הם לא מיצו את הזכויות, כמו סיוע בשכר דירה, הנחה בארנונה, הנחה בתחבורה ציבורית. אז העובד הסוציאלי עוזר ככה למטופל להנגיש את הזכויות ולמצות אותם. זה חלק שהוא מאוד מאוד קריטי לנו, הקצבה וסל שיקום, כמה שיותר ככה בזמן, בחודש וחצי, חודשיים, לנסות למצות את הזכויות. לגבי רצף טיפול, אז אנחנו משחררים מטופל עם תור לפסיכיאטר, דרך הקופה בדרך כלל, ואם יש ככה עובד סוציאלי שמכיר את המטופל, או בקופה שאפשר להעביר לו בעצם את המקל להמשך טיפול, אז אנחנו עושים את זה. כנ"ל לגבי כל חיבור, כל מרכז טיפול, אם צריך לשלוח מטופלים לאשפוז יום לדוגמה, או איזשהו מרכז טיפולי, אז אנחנו יוצרים קשר עם המרכז, שולחים את הסיכומים הפסיכיאטריים. יש לנו מטופלים שבזמן האשפוז מקבלים טיפול ECT או טיפול בספרבטו. אני לא יודעת אם אנשים מכירים, טיפול נזעי חשמל וטיפול אסקטמין בדיכאון עמיד. אז אנחנו מתחילים בזמן האשפוז. בעצם חוץ מקבוצות, אנחנו יכולים לעשות כמעט כל מה שעושים במחלקה. ככה, זה נראה לי בגדול. אז אני אוסיף שזה דומה. בתפיסה שלנו לא כל אחד צריך נכות וסל שיקום, אנחנו בוחנים עם האדם האם יש צורך או לא. לגמרי. כן, אנחנו מסייעים ומלווים, תלוי איפה זה בארץ, כי אם אני בעבר נסעתי גם לנס ציונה, הפסקתי עם הנסיעות האלה, כי התסכול הוא שאתה בא והוועדה לנכות היא 5 דקות, אז לנסוע מכרמיאל לנס ציונה ל5 דקות זה לא פשוט, אבל כן עושים את ההכנה, ואפילו כותבים עם האדם מה הוא רוצה להגיד בוועדה. לגבי ועדת סל שיקום, מי שניגש, אז באמת הרבה תודות לכרמל מעוז דותן, הרכזת סל שיקום של מחוז צפון. היא עושה ועדות בבית של תקווה, היא מגיעה כל חודש, חודש וחצי, ולשלושת הבתים אנחנו ממלאים ועדה, ובדרך כלל מספיקים כשאדם אצלנו כבר להגיש אותו לוועדת סל שיקום, ובהחלט מתאמים תור. כמו אתם יודעים שיש בעיה של רצף טיפול, ולצערנו ההמתנה לפסיכותרפיה היא מאוד ארוכה בכל הקופות, אז למי שהיה מטפל פרטי לפני שהגיע לבית חוזר אליו לרוב במידה והוא מעוניין, ובמידה ולא אז מפנים למרפאה, דואגים שיהיה תור לפסיכיאטר. למי שיש צוות של סל שיקום שכבר מכיר אותו, כמובן מתקיים דיאלוג גם עם הצוות בזמן היותו שם, בעצם חוזרים להמשך ליווי של הצוות השיקומי, מדייקים את הצרכים,
זה בגדול. אני רוצה להוסיף שאם יש דבר ראשון, מי שלא, כמובן מי שלא צריך קצבה או אשפוזים ראשוניים, אנחנו לא ממהרים להגיש קצבה, זה כמובן לפי הרצון של המטופל. אם יש למטופל סל שיקום, אז אנחנו עובדים יחד עם סל שיקום. אם הוא הולך למפעל מוגן, מועדון תעסוקתי, יש לו דיור מוגן, אנחנו עובדים איתם ביחד, עושים איתם ישיבות משותפות, מבחינתנו הם חלק מהאשפוז. אני אגיד לגבי פסיכותרפיה, אז יש לנו צוות די גדול של פסיכותרפיסטים, חלק פסיכותרפיה דינמית, חלק CBT, יותר התמחות בטראומה מינית. גם העובדים עברו אצלנו קורס של 3 חודשים של פוסט טראומה, שבעקבות ככה המלחמה יזמנו. אם יש למתמודד, למטופל פסיכותרפיה לפני האשפוז, אז אנחנו הרוב נעודד אותו להמשיך. ולא לעשות ההפסקה של החודש וחצי, חודשיים האלה, אבל זה לבחירתו. ואני אגיד שלא כולם צריכים פסיכותרפיה, וזה פסיכותרפיה ממוקדת משבר, ולא איזשהו טיפול ככה ארוך טווח. וכמו שיעל אמרה, יש חלק מהקופות והמחוזות שאנחנו מעבירים להמשך פסיכותרפיה בקופה, לפעמים זה רשימות המתנה, לפעמים ככה זה מיידי, אבל לצערנו היינו רוצים יותר שאנשים ככה ימשיכו את התהליך אחרי האשפוז מבחינת פסיכותרפיה, אבל זה לא תמיד מתאפשר. אז טיפול באסקטמין, באמת יש בבית חולים מזור, שהוא בערך חצי שעה נסיעה מכרמיאל, וכן היו לנו אנשים שבמהלך הטיפול אצלנו, קיבלו טיפול במזור, ונסעו לשם פעמיים בשבוע, אחר כך פעם בשבוע, וחזרו לבית המאזן. אני אשמח ככה שאולי תספרו לנו איזה סיפור הצלחה, איזשהו משהו ככה שאנחנו נבין איך באמת התהליך שם שאנשים חווים, לתועלת שלו עבורם. אני אמרתי לך כשדיברנו שיש כל כך הרבה שקשה לבחור. אני אספר על מישהי שהגיעה אלינו, שהיא אימא לילדים. היא הגיעה אלינו באמת במצבים שהיו הרבה התפרצויות בבית בעקבות פוסט-טראומה מורכבת שעלתה לראשונה. היא הייתה במהלך לימודי תואר שני. הגיעה אלינו לטיפול, עבדנו עם בן הזוג, עבדנו עם ההורים והאחים משני הצדדים, בזמן שהיא הייתה אצלנו. היא קיבלה כלים לביסות, היא עבדה עם מרפאה בעיסוק, שממש היא סבלה גם ממה שנקרא תסמונת קדם ויסטית, שזה באמת כאבים, שינויים במצב רוח, קיצוניים, לפני תקופת המחזור החודשי, בנוסף כמובן לפוסט-טראומה המורכבת, זה הרבה פעמים נלווה אגב, זה סימפטום הרבה פעמים, ויצא באמת עם כלים לביסות, דרך הפסיכותרפיה, כלים שהיא קיבלה גם בהתערבות המשפחתית, גם בהתערבות הקבוצתית, גם איזון תרופתי. היא כתבה לי השבוע שהיא הגישה את התזה, היא עשתה תזה שבעצם בדקה זוגות שאחד מבני הזוג מתמודד, אנחנו עזרנו לה לפנות, העברנו את הפנייה שלה לנחקרים, לאנשים שהיו בטיפול בבית המאזן, גם חלק מהצוות, מדריכים, כן, שהם נשואים ושאחד מבני הזוג מתמודד והשני לא, או לפעמים ששניהם מתמודדים, והיא עשתה מחקר באמת מאוד מרגש, הגישה את התזה, ואמרה לי, יעל, אני כבר חולמת על הדוקטורט, וככה, זה אחד המצבים, שולחים לי, או ששולחים לי, או שמזמינים אותי לחופה, הייתה לנו נפגעת פוסט-טראומה מינית שהתחתנה, והזמינה אותי לחופה, וזה מאוד מאוד מרגש. הייתה אצלנו מישהי שנולדה לתינוקת, ככה הייתה אצלנו בחודשים האחרונים של ההיריון, גם כדי להתמודד ולמנוע ולתת כלים,
הרבה מאוד מצבים, אנשים שלומדים, שעובדים, שחוזרים לחיים בעצם. ואני תמיד צוחקת, אני אומרת להם, השבוע אחד האנשים בבית להפרעות אכילה, ככה התחיל לבכות, הוא אמר לי, יעל, את נוטשת אותי, כי הוא עובר לבית שיקומי אחרינו. וצחקתי ואמרתי לו, אצלי זה חתונה קתולית, כי בטקס של החתונה הקתולית אומרים בטוב וברע. אז אני אומרת, אתה יודע, שנים אחרי אנשים כותבים לי, גם כשקשה להם ויש להם שאלה, או מה עושים יעל, או בדיוק נגמרת לי הקצבת נכות, אז מה אני צריך לעשות, וגם כותבים לי על החוויות ועל ההתקדמות ועל דברים מרגשים שקורים בחיים, וזה מאוד, זה ממלא ושמח ומשמח ומרגש להיות חלק מסע החלמה של אדם בעצם, זה זכות בשבילי. בהחלט. תודה. אני אגיד שממש מרגש לשמוע אותך, יעל. ממש. אז אני ככה רוצה לשתף אתכם שאצלנו המתמודדים והבני משפחה מקבלים משוב. כל שבועיים שלוש מקבלים משוב, והמשובים מאוד מאוד מרגשים, ואנשים מתארים שם חוויה שראו אותם, שהיה להם חוויית אשפוז כל כך שונה ואחרת. אני חושבת שהכי מרגש אותי זה מתמודדים שאנחנו מצליחים באמת לחסוך להם את האשפוז הכפוי, הוראת אשפוז, שאני יכולה לספר אחד המקרים הראשונים, אני הייתי העובדת סוציאלית, זה היה ממש בהתחלה של האשפוז, וקיבלנו מתמודד ששלוש שנים הוא הלוך חזור, בן 30, הלוך חזור מאשפוזים בהוראות אשפוז. אני זוכרת שעשינו ביקור, אני והפסיכיאטר, ואמרנו, טוב, לצערנו הוא כנראה לא יתאים, וכנראה הוא יגיע להוראה עוד יום, יומיים, היה ככה מאוד מאני, פסיכוטי. אה, אני ככה מגלגלת קדימה, אז בערך אחרי חודשיים וחצי של אשפוז, הבן אדם חזר לתפקוד, חזר לעבוד במשרה מלאה אחרי שלא עבד 3 שנים במקצוע שהוא למד, הוא היה הנדסאי חשמל. המשפחה, משהו נרגע בבית, היה סיר לחץ בבית, הוא היה ככה רב עם ההורים שלו ואוגר, ואני חושבת שמה שהיה ככה נקודה משמעותית, זה שגם ההתאמה של הטיפול התרופתי, שהוא מצא את הטיפול עם מינימום תופעות לוואי, שהוא באמת ככה לוקח אותו, והוא יכול לעבוד ולתפקד, ולא כל היום ככה לישון. גם הקשר הקרוב שהיה עם הצוות, שבאמת האמנו בו, והוא האמין בעצמו, והמציאה הזאת של העבודה, פשוט שלחנו קורות חיים, הסתובבנו, והוא מצא עבודה, ולפני, זה כבר עבר 3 ומשהו שנים, לפני כמה חודשים, האמא ככה התקשרה אליי, שאלה אותי, רצתה לשאול אותי על משהו, טיפולי שיניים של סל שיקום, לא הספקנו להגיש אותו לסל שיקום, אבל הוא מקבל סל שיקום, מקבל דיור מוגן, ממשיך לעבוד, וכאילו זה באמת, רואה בן אדם שהוא מצליח לחזור לחיים ולשקם את עצמו. אני אגיד שגם מקרים כאלה של אנשים שמתמודדים עם חרדות מאוד מאוד קשות, שלא יוצאים מהבית, שנה, שנתיים, שלוש, כי גם מצבי דיכאון, שאנשים במיטה הרבה מהשעות של היום, ולא רואים סיבה ככה לקום בבוקר, ואנחנו מצליחים להוציא אותם מהבית ולעשות איתם חשיפה. לרדת איתם בהתחלה למטה, אחרי זה ללכת איתם לתחנת אוטובוס, ללכת איתם לבית קפה, ואנשים לאט לאט חוזרים לחיים. אני חושבת שזה המקרים הכי מרגשים, שרואים שהבן אדם חוזר לתפקוד, ומחזיקים ביחד את התקווה. מדהים, כל כך חשוב. ושאפשר אגב, גם ככה, כן. אגב, המילה עבודה פשוט הזכירה לי את התוכנית האישית, שנניח יש אנשים שבאים אלינו שהם במקום עבודה שמאפשר עבודה מרחוק, או סטודנטים, אוקיי? אז בתוך התוכנית האישית בבית המאזן, בזמן שיש בין הקבוצות לבין הטיפולים,
אז אפשר להמשיך לעבוד ומשלבים את זה, לא כמובן, אנחנו מכניסים את ההיקף כך שהוא מתאים למצב כרגע של האדם כדי לא להעמיס יותר מדי, אז לדוגמה יש מישהי שניהלה אתר אינטרנט של חנות בירושלים, היא המשיכה לעשות את זה, מישהי שהגיעה לבית שלה הפרעות אכילה שהיא סטודנטית לפסיכולוגיה ועשתה את הקורס סטטיסטיקה, אז היא נכנסה בזום לקורס פעם בשבוע, עשתה את התרגולים וניגשה למבחן אצלנו. אני זוכרת שהיא אמרה לי, אם אני לא מקבלת 100, אני חותכת ככה, וכולנו היינו במתח, והחלק מהעבודה היה על לחיות גם אם זה לא יהיה 100, ושאנחנו לא כל החיים 100, היא קיבלה 100, לא עזר לנו. כשאתה 100, אתה 100. נכון. תודה, בנות. טוב, אז ככה, לפני שאנחנו נעבור לשלב השאלות, אנחנו ככה נעבור רגע לשאלות, אני רוצה ככה לסיום, אשמח לשמוע, את יודעות, איזה מסר אתם רוצות ככה שהקהל שלנו ששומע היום יצא איתו, מה אתם חושבות שהוא העתיד של עולם חלופות האשפוז, וזה ככה לסיום, מה שנקרא, לפני שנגיע לשאלות. טוב, אז אני בוויז'ן שלי, כבר לפני הרבה שנים, שנחשפתי לראשונה לאשפוזים פסיכיאטריים בתור סטודנטית, מבחינתנו, אשפוז בית, בית מאזן, זה צריך להיות האופציה הראשונה. ואם אין ברירה, אז מחלקות אשפוז. בראייה שלי, כל מי ש... כלליים, לא צריך בית חולים פסיכיאטרי, בתוך בית חולים כללי. זהו. כן, לנרמל את זה כמה שאפשר, ושבאמת כל אדם שיצטרך ליווי אינטנסיבי פסיכיאטרי יקבל את השירות בבית שלו, מבלי ככה לעצור את החיים, להמשיך לישון במיטה, לאכול את האוכל שהוא רוצה, ובאמת להיות במקום המוגן שלו. אני מרגישה שכבר אנחנו במהפכה מאוד משמעותית, אבל יש עוד דרך לעבור, אבל זה שכמעט נראה לי כל הקופות וכל המחוזות מפעילים את השירותים של אשפוז בית, זה מראה כמה אנחנו באמת בדרך הנכונה. אני מקווה שנעשה זום הבא עוד שנה, כבר זה יהיה עוד יותר נפוץ, וכל מי שבאמת יצטרך לאשפוז בית יקבל אותו. אני אוסיף שהייתי רוצה שבאמת בתוך התעדוף של התקציב במדינה הזאת, תמיד אומרים שבריאות הנפש היא בחצר האחורית, שבאיזשהו מקום יבינו, בעקבות הטראומה שהמדינה הזאת נמצאת בה בשנה האחרונה, שצריך להקצות תקציב לתחום בריאות הנפש, כי למעשה אנשים שאלו פה שאלות על תרופות. חברים, מצב פסיכוטי במצבים מסוימים יכול לעבור גם בלי טיפול תרופתי. זה עניין של זמן. וכשהייתי בהרצאה באנגליה, הייתי בברייטון, הם עשו ערב שנקרא סוטריה אין דה פאב, בעצם הם ניסו לגייס כספים, זה היה בפאב, והם סיפרו על המודל של סוטריה באנגליה, כפי שהוא עובד, ושאלתי אותם כמה זמן בן אדם בעצם נשאר בטיפול, והם אמרו לי, as long as he need, ואצלם, בעצם מאחר ומי שמממן את זה, זה האדם, הרשות המקומית, תרומות שהם מקבלים, האדם נשאר בטיפול לפעמים חצי שנה, לפעמים 9 חודשים, ואז הוא יכול גם להיות בלי טיפול תרופתי, ולצאת מהמצב הפסיכוטי במצבים מסוימים ללא טיפול תרופתי. שוב, ישנם מצבים שטיפול מציל חיים, אבל בחודש וחצי כשאתה נמצא, וגם הדרישה של הקופות אתה חייב לתת טיפול תרופתי, ישנם מצבים שלא, שאפשר בלי, אנחנו מנסים, אם אדם מאוד קשה לו, והתפיסה היא שהוא לא רוצה לקחת, אנחנו קודם כל ננסה בלי, אם אין ברירה ננסה לשכנע, אנחנו לא יכולים לכפות, אבל הקופה מצפה מאיתנו, שבפרק זמן קצר, כן האדם ייקח כדי שהוא יצא במצב מאוזן, יש לנו הרבה דיון פילוסופי על מה זה הצלחה, אוקיי? אם מישהי יצאה מאיתנו עם 2 ארוחות ו4 אנשורים, זה הצלחה או לא הצלחה? יגידו יודעי דבר בתחום הפרעות האכילה שזה לא הצלחה, כי היא לא אוכלת רגיל, אבל האישה הזאת הייתה בעשרות אשפוזים שנגמרו בזונדות, ובהאכלה בניגוד לרצונה,
ואשפוזים קפואים. אז אם היא יצאה והיא בחרה, והיא יצאה מאיתנו עם BMI מאוזן, וחזרה למסגרת השיקום שלה וללימודי הפסיכולוגיה שלה, ולא הגיעה לאשפוז עם זונדה, זה הצלחה מבחינתי. אז גם על זה, שתהיה יותר פתיחות להגדרה שמה זו הצלחה, ושיהיה יותר מקום לטיפולים אלטרנטיביים, שיהיה לזה תקצוב. זה מאוד מאוד חשוב, בתקצוב הזעום שנותנים ליום טיפול, אתה לא יכול לתת את זה. אתה יכול לתת יוגה, אם אתה רוצה לתת גם דיקור, גם רפלקסולוגיה, תזונה שמותאמת, צמחי מרפא, אתה לא יכול להגיע, אתה לא יכול לתקצב את הכל במה שנותנים לך, לצערי, והייתי רוצה שאפשר יהיה בעצם שבתוך הסל הזה שנקרא סל שירותי בריאות הנפש, יהיה מקום גם לדברים האלה, כי יש אנשים שצריכים את האלטרנטיבי, שזה מה שמדבר אליהם. תודה, תודה לכם, אתם מדהימות, אנחנו קצת הארכנו את המפגש, אני מקווה שזה בסדר מבחינת כולם, אני רואה פשוט שבאמת היה המון שאלות היום, אני מקווה שרובם נהנו. אסף ככה ריכז לנו חלק מהשאלות, אז אסף אתה... קודם כל, אני ממש מודה לכולם על ההשתתפות, על כל המפגש המשמעותי הזה. באמת, כל הכבוד לכם ולך יפעת על כל הארגון, זה לא מובן מאליו. היו המון שאלות, רשמתי את כולם כמה שאפשר. רובם אתם עניתם על השאלות, אתם עניתם במפגש על רוב השאלות כמעט. אני אגיד חלק מהשאלות. הגדרתם שאחד התנאים זה מצב אקוטי. מה ההגדרה של מצב אקוטי, מישהו שואל? שכרגע יש מצב פסיכוטי פעיל, או דיכאון פעיל, או חרדה, לא שזה מצב שמתמשך לאורך שנים, שהאדם עכשיו מאוזן תרופתית, אלא באמת שיש מצב שפוגע משמעותית ביכולת התפקוד של האדם, התפקודים היומיומיים בעצם. תודה. וזו הגדרה, שוב, זו הגדרה רפואית גם, שפסיכיאטר קובע. עוד שאלה. מישהו שואל, הזכרתם שלא מקבלים לבית מאזן מישהו שהוא משפטי, מישהו שהיה במאסר, כן, שזה לא יכול תחלופה. מישהו שואל, האם ניתן לעבור במחלקה משפטית לבית מאזן כשאין עבר פלילי? מישהו שואל. אם הוא יש אנשים במחלקות משפטיות לא בגלל שהם בצו מרפאת, בצו, אלא בגלל איזושהי היסטוריה של אלימות. את יכולה להמשיך מפה. לזה כנראה הוא מתכוון. כן, לא כנראה משנה. לזה. שוב, מן הסתם אשפוז במחלקה משפטית אורך זמן, אז אם הוא לקוח מכבי זה לא יקרה, הוא לא יכול, בפרט שזה עניין משפטי, זה צו, אי אפשר לעשות צו בבית מאזן, זו החלטה של הרגולטור, של משרד הבריאות למעשה. כן היו אנשים ששוחררו מאשפוז כפוי עם הוראה לטיפול מרפאתי כפוי, והסכימו שיגיעו לבית מאזן, ואנחנו חויבנו את הסיכומים הפסיכיאטריים לגבי המצב של האדם, להעביר לפסיכיאטר המחוזי, שהוא עוקב אחרי הוראה לאשפוז מרפאתי כפוי, למעשה. תודה, תודה. עדי, מישהי גם שואלת, באשפוז בית יש כן, לנו מטופלים שהתקבלו עם תמ"ק או צו מרפאתי כפוי, שבעצם במקום ללכת פעם בחודש למרפאה, שלחנו סיכום, או שהוא הגיע עם הסיכום שלנו. אני אגיד שמטופל יכול להשתחרר מצו, אם הוא היה בצו וצריך המשך אשפוז, כלומר המצב הוא עדיין אקוטי. בדרך כלל זה לא קורה כי צווים הם מאוד ארוכים. ואז בדרך כלל אנשים מתאזנים במהלך הזמן שהם מרצים במחלקה. תודה. יש עוד שאלה, אתם הזכרת באשפוז ביתי שגם המשפחה יכולה לבקש אשפוז ביתי, ופשוט מה הפרוצדורה? הולכים לפסיכיאטר, ללא נוכחות הבן אדם, איך זה עובד? אז אם אפשר שהאדם בעצמו ילך לפסיכיאטר זה עדיף, כי ככה הוא יכול להעריך את המצב שלו. זה מאוד תלוי מקרה. אם זה פסיכיאטר שמכיר אותו והמשפחה מתארת איזשהו מצב וזה מספיק לקופה, אז אפשר, אבל ברוב המקרים הפסיכיאטר צריך לראות את המטופל. אם
המתמודד לא רוצה ללכת לפסיכיאטר, אז הבן משפחה שיפנה לרופא משפחה ויחשבו ביחד מה עושים, כי יש גם מקרים כאלה שבעצם אנחנו מקבלים את ההפניה עם סיפור של המשפחה על איזושהי החרפה, בדרך כלל מישהו שהוא מוכר כבר למערכת. מהמם. אה, כן. תפנו פשוט יש עוד לרופא שאלה, משפחה. הזכרתם שחייבים הסכמה. מישהו שואל, מה קורה אם מישהו מסכים לקבל טיפול, הוא מסכים, הוא רק מתנגד לקבל תרופות, מה קורה? לא אמרתי שלא מכריחים, אמרתי שמתחילים בשבוע הראשון, שבועיים, בלי, יש אנשים שיוצאים ללא טיפול תרופתי ומסתדרים, יש אנשים שאנחנו רואים שהמצב לא משתנה, אנחנו ננסה לשכנע ונשקף להם את זה. אני יכולה להגיד שיש קופות שמחייבות אותנו לטפל עם טיפול תרופתי. הן אומרות, אנחנו משלמים על זה כשירות תוספתי, למעשה חודש וחצי, ויש לכם פרק זמן מאוד קצר, ונשים, שוב, אי אפשר לכפות שום דבר על האדם. יש עוד שאלה לגבי אשפוז ביתי, מה קורה במכבי, מישהי שואלת? אז אז אני כרגע אתן שהיא בתל השומר. כן, סליחה. חברת שר"ן נותנת ללאומית מאוחדת וכללית בחמש מחוזות. אנחנו לא עובדים עם מכבי, אבל שווה לפנות למכבי ולבדוק את זה, אם כן הם מפעילים שירות. אני רק רוצה להגיד גם על הטיפול התרופתי, רוב האנשים שאנחנו מקבלים כן מקבלים טיפול תרופתי. היו לנו מקרים של אשפוזים ללא טיפול, בדרך כלל אני חייבת להגיד במצבים יותר לייט. פחות בפסיכוזה או במאניה, אבל אנחנו עם המטופל, יכול להיות שהיום שהוא לא מסכים, וניתן לזה כמה ימים וננסה להבין על מה זה יושב, או מה הוא לקח בעבר, מה עשה לו טוב. זה לא שאם הוא מסרב לטיפול, אז זה אומר שלא יהיה אשפוז. זה באמת פר מקרה. אני גם רוצה רגע לפני לעבור לשאלה הבאה, להגיד איזשהו משהו, כי אני רואה שזה חוזר. תראו, כל הקופות עובדות עם שני השירותים, אוקיי? כל הקופות עובדות עם בתים מאזנים בארץ, וכל קופות החולים עובדות עם האשפוזי בית. כל קופה יש לה הסדרים שונים, אוקיי? ותנאים שונים, ופשוט בגלל זה אני אומרת, השורה התחתונה, אפשר לקבל את זה דרך כל הקופות, תבררו נקודתית מול הקופה שלכם עם מי הם עובדים, אוקיי? זה גם מופיע ברשימה של משרד הבריאות שאמרת, נכון, עד בתים נכון, כתוב עם נכון, איזה הסכם. מעולה, כן. שאלה אחרונה, מישהו שואל, האם יש טיפ בנוגע לפגישה אם מקבל שירות אצל פסיכיאטר כדי לקבל הפניה לבית מאזן? כאילו, או מה אומרים לפסיכיאטר אם אני רוצה אשפוז ביתי או בית מאזן, מה מבקשים ממנו בעצם בהפניה? זה לפי המצב, לפי הצורך. צריך להגיד לו, הפסיכיאטר אנחנו לא בעצם יכולים להיות באשפוז רגיל, אני חייב להיות בבית, ככה לדבר איתו? הפסיכיאטר בעצם מעריך את המצב של המטופל. אם המטופל נמצא במצב אקוטי שמצריך התערבות אינטנסיבית, והמתמודד גם יכול לשאול אותו אם הוא חושב שהוא מתאים לבית מאזן, או לאשפוז בבית חולים, או לאשפוז בית, והפסיכיאטר בעצם עושה אינטק, מספר על המצב של המטופל, רושם שהוא ממליץ על איזה מסגרת, נגיד אשפוז בית, ובעצם הוא מנמק שם למה הוא חושב שזה המסגרת שמתאימה לו. תודה רון רבה. על כפר איזון ושאלו פעמיים. כפר כן. איזון הוקם לפני למעלה מ-20 שנה, הוא בדיוק עזב, טוב, אני עונה לו. אז בכל אופן, כפר איזון זה מאוד מבלבל, הוא הוקם לפני למעלה מ-20 שנה, באזור שדות ים, הוא בעצם משמש לגמילה, צריך לבוא לשם נקיים לפחות חודש, והם עוזרים, זה מקום לגמילה, למעשה, לא במצבים פסיכוטיים, הם נותנים גם טיפול מוכוון טראומה, ולכפר איזון עצמו יש בית שנקרא בית אמצע הדרך, שהוא בעצם בית מאזן. טוב, אנחנו, מעולה, נראה לי אני רגע, יש לי שנסיים. רגע, סליחה, אספי, שני דברים שאני ראיתי ששאלו ולא נענו. אז דבר ראשון, שאלו על כל מיני מקומות ספציפיים, נס ציונה, רמת הגולן. השירותים האלה, האשפוז בית ניתן בפריסה ארצית, בתים מאזנים גם כן, תלוי לראות
איזה אזור, מה קיים, אבל בית מאזן אני יודעת שאין עדיין בגולן, ספציפית לצורך העניין, כתושבת הגולן, אבל שוב, זה בפריסות ארציות שני השירותים האלה, אז שוב, אני מכוונת להתעדכן אל מול הקופות או באתר משרד הבריאות. שאלו שאלה שעדי ענתה עליה, אבל אני רואה שלא נענה בצורה, שאלו האם ניתן לקבל אשפוז בית בתוך שירותי דיור שיקומיים בקהילה, למשל כן, הוסטלים או דיורים או קצת. קהילות תומכות. זהו, אני אז, יודעת שכן, אבל שנענה להם את זה אז שכן. כן, אז אנחנו עושים אשפוז בית גם בהוסטלים, גם בקהילות תומכות, גם בדיורים מוגנים, כמובן בשיתוף פעולה מלא. גם עשינו באיזה דיור מוגן של קשישים. אני רק חשוב לי להגיד שאנחנו מפעילים גם שירותים פרטיים, במידה ואין איזשהו הסכם עם הקופה או משהו לא מסתדר דרך הקופה, אז גם אנחנו יכולים להפעיל אשפוזי בית פרטיים, באופן פרטי. מצוין. אז אני אגיד ככה לסיכום, רגע, אספי, עוד משהו שפספסנו? כן, אני רוצה באמת להגיד תודה רבה, אבל את הסקר שלנו, שהוא מאוד חשוב. אז הנה, אסף עכשיו ישים לנו בצ'אט גם את הסקר, שממש נשמח לקבל משוב מכם איך היה המפגש עבורכם, וגם יהיה לכם את כתובת האתר שלנו, כי ראיתי שמישהו שאל גם בשאלות, האם אפשר ככה לקבל מידע עבור מישהו שרוצה לשמוע יותר על השירותים, אז תדעו שאנחנו גם נותנים בתוכנית ייעוצים אישיים, זה חינמי, פתוח לכולם, אסף יעלה עכשיו את הכתובת של האתר, ואנחנו נוכל ככה לפחות ברמה הראשונית לכוון ולתת מידע. אז זהו, אני רוצה להודות לכם, עדי ויעל, מעומק הלב, על המפגש הפורה והחשוב הזה, כל כך, על מלא אינפורמציה, ובעיקר על הלב, שמאוד מאוד הורגש בשיחה הזו. אז תודה רבה לכם. תודה רבה שהזמנת אותנו. תודה. ברור. תודה. אז אני גם אגיד שההקלטה למפגש הזה תעלה באתר שלנו, שאסף עכשיו יעלה בצ'אט את הכתובת והכל. אז אם מישהו רוצה להעביר את ההקלטה או להעביר את זה למישהו, אפשר לכוון לאתר שלנו. אז שוב, שיהיה לנו בשורות טובות וימים שקטים, אמן. ותודה רבה, רבה לכולכם. שיהיה ערב נעים. ערב נעים. תודה. תודה. תודה תודה. רבה תודה רבה. לכולכם, ממש תודה. רגע, אני רואה שאסף לא העלה, אני שנייה אכתוב את זה אני. יש לי רגע שאלה, יש דרך ליצור קשר עם יעל באופן, בצורה כלשהי? תראי, אני לא יכולה לתת את הטלפון הישיר שלה, אבל אפשר אפילו לפנות מייל, לבית מאזן עצמו. יש הרי תעשי בית של תקווה, ותתקשרי לבית, היא תהיה, אני מאמינה שממש בקלות יחברו אותך אליה. בית של תקווה? בית של תקווה, כן. יופי, ממש תודה ותודה רבה על הזום, תודה לך. ברכה, תודה רבה לכם. ביי, תודה ערב רבה. טוב. מי מצוין. שמתקשר עם הסקר, אתם פשוט יכולים לסרוק את הברקוד שיש פה בתמונה, וזה סקר של 3-4 שאלות, הוא מאוד מאוד חשוב לנו, אנחנו משקיעים המון במפגשים האלה, זה מאוד יהיה חשוב לנו אם תענו. תודה רבה. תודה לכם. יפעת, אם מישהו גם רוצה לשאול אותנו או להתייעץ, אז יכול להיכנס לאתר של שרן, יש שם מייל, יש שם טלפונים, אז מהמם, את רוצה אולי רגע, למי שעודכן אולי לכתוב רגע בצ'אט, או שאני אמצא אתכם זריז כזה תלחוץ בגוגל שרן, כן. ויש שם את ככה טלפונים של המוקד שלנו, מייל, מי שרוצה להתייעץ, לשאול אותנו איזה מחוזות אנחנו עובדים עם כללית, כל שאלה אפשר דרך באתר של שרן. מהמם, הנה שמתי אותו זה בצ'אט עכשיו את בדיוק. האשפוז בית. אנחנו צריכים, אני חושבת גם באופן כללי, טוב לדעת את הדברים האלה, כי אנשים לא, קופת החולים לא מנדבת לך מידע, כאילו יש כזה דבר, הם לא יגידו את זה. ממש אחלה דבר, הדבר הזה. אני שמחה. אז אני מזמינה אתכם לצפות במפגשים ממש נוספים, שיהיו בהמשך, תכירו את האתר שלנו, תיכנסו ללוח הרצאות, אני כבר אגיד שבסוף החודש עוד לא יצאנו עם פרסום, אבל אני אערוך עוד מפגש זום אין בנושא אחר, ותעקבו אחרינו. אנחנו עמיתים כאן. לזכויות אתם נקראים? עמיתים לא לזכויות, זמן כן, הנה, להעתיק. גם אני וגם אסף שמנו בצ'אט את הכתובת. אתם יכולים אז רגע. להיכנס תנו לאתר. זמן להעתיק, אני ממש מחכה
המון זמן למטופל שלי שלא רוצה אשפוז ולא רוצה תרופות, ואני ממש כל כך שמחה שהגעתי להרצאה שלכם, ואני רוצה את הפרטים, כבר שלחתי לו שהיה מפגש כזה, ואם יש גם, הייתי רוצה שהוא יוכל להתייעץ איתכם, כי הוא כבר לא אז, במילה אחד. אז בשמחה, את יכולה לחבר אותו אלינו דרך האתר, להשאיר פרטים לייעוץ. אני יכולה גם להגיד לאסף שידאג להעביר את זה אליי, ואנחנו נטפל בפנייה וניצור איתו קשר, איתכם, איתך, איתו. אוקיי. בסדר? יכולים יש לך, לעזור לנו בכל שוב, יש לך מקרה. את ה... בצ'אט רגע, יש לך תנו את ה... זמן אנחנו לא לכתוב יודעים. את הזה. אז הנה, זה נמצא בצ'אט, שמתי שם קישור, השארת פרטים לייעוץ אישי מאיתנו, תלחצי, ואז זה ישלח אותך לאיפה את משאירה את הפרטים, ואז אנחנו חוזרים. אז רגע, שנייה, איפה הייעוץ אנחנו עוד לא המשפטי? סוגרים, זה בסדר, את יכולה... כן, אני מחפשת איפה, לשירותים. בתחתית הצ'אט, כן, שמתי הודעה כזאת, תראי, השארת כן, פרטים כן, לייעוץ אישי, את יכולה ללחוץ כן, ואנחנו כן, ניצור אני קשר. המטופל שלי, שיראה שיש אופציה, כי עד עכשיו לא היה לנו. לא, אני לא ידעתי לספר על מה שסיפרתם היום, וזה מאוד משמח אותי. אני שמחה, תודה זו לכם. הייתה המטרה. תודה לך, תודה שהשתתפת, כן, ותודה רבה לאסף שתמך ככה במפגש הזה. יישר תודה, כוח. תודה רבה, יפעת. העברת את יהיה זה ערב בצורה נעים. מאוד מקצועית. תודה. תודה ו... לכם. תודה. אז שיהיה ערב נעים. נתראה במפגשים הבאים, בהרצאות הבאות. תודה, עדי. ביי, יפעת, לילה טוב. לילה טוב, ביי ביי.